מוקדם יותר שוחחנו עם סרג' ברדוגו, נשיא קהילות יהודי מרוקו ושגריר מיוחד של המלך. הנה. מיסטר סרג' ברדוגו, פרום קזבלנקה, הלו. Thank you very much for calling me. I want only to say two or little words in Arabic. חרג'וש קלימט. בערבית. מרחבא ביקום. הדא נהר כביר. לינה וללקום. ולעולם כולו. هذا نهار ديال الفرحه والسعاده هذا العام 2020 اللي بدا بالعبده ومتمره هو كيسالي بالخير بهذا النص ديال حنوكا هذا يوم السلام بعزله الشيء אמן, אמן, תברק לה על סלאם דיג'ה וג'ה בלחר.